על החשבון יש לך את האור. אתה לא מבין שאני לא צריכה כותרות על חשבונך, שמעת? אני יכולה לבד להוציא את הכותרות. מה את אומרת? אני לבד להוציא הכותרות. את נראה פרצות של אבא סודה, זה בדואי בכלל. מה לעשות? אני בדואית וסודנית ואמו וחריה, וזה מה יהיה. דברה עשית, חברי. בפרצות שלך, אני אהיה את כל העונה הזאת, איך אני איתך? את מבייש את העיני האתיופית. אתה מבייש את עצמך ואת גילך. תראה את הפרצות שלך, מכוערת, לא רואים אותך עוד רגע. חבות האורות לא רואים אותך. תפסיק כבר עם זה, למה הוא מדבר עליה ככה? זה לא בסדר. שימא מבטיחה לך שאתה טוב, תשמע עליי הרבה. שם. הרסת את כל התדמית על האתיופית. לא. האח הגדול מזכיר לך שחוקי הבית אוסרים על שימוש באלימות מילולית כלפי דייר אחר, שלא לדבר על ביטויים גזעניים. אני מודה לאח הגדול שהוא... שיותר חכמים שהם עושים את זה בשביל שהיא תחשוב שהחברים שלה כאלה. פקה, פקה, פקה. בינתיים אנשים יודעים מי שחקן פה ומי אמיתי. אני מבקר! אני מבקר! את רוצה להשתיל בעמידה? הרי את גבר, את לא אישה, אין לך ריח של אישה. את גבר! אני גבר! אחלה גבר! את לסבית הכי מגעילה שקיימת. את תמותי רווקה. אני אמות רווקה. נכון, תצא. לא יהיה לך ילדים, לא תהיה לסועה. אל תדאג, אני אזמין אותך. את אישה בגוף של גבר. אך אתה לא צריך לדעת. אם מישהו בא לי עם ארוגתקה, אני אבוא עם אקדח. הוא יבוא עם אקדח, אני אבוא עם רובה. הוא יבוא עם רובה, אני אבוא עם טעם. הוא יבוא עם טעם, אני אבוא עם מטוס. אני לא אשתות לו. מי אומר לך שידבר אליי ככה? חתיכת אפס, אז אבא שלי צריך לראות מה שעושים לי פה. קוראים לו רוני מיילי והוא ידבר אלייך איך שהוא רוצה. סתום תופס! סתום תופס! ואני גילי, ידבר אלייך גם ככה. חתיכת אפס מופיע! חתיכת אפס! אפס! די, די, די. עכשיו היא תירד מאיתנו. תבין? עכשיו היא בכתה, היא תירד ממשפחת מיילי. אני מפסיכת סבל, מסריח, אבא, אבא, אבא! רוצה שתראה את הקטע מהצד ולא בלעת הוויכוח. טוב. הודעה. תוכנית האח הגדול באה לשקף את החברה הישראלית, וככזו היא מביאה אל הבית אנשים שונים. אבל היא לא באה כדי לאפשר אלימות כלפי הדיירים בתוך הבית וכלפי מגזרים שונים מחוץ לבית. אין האח הגדול כל ברירה, אלא להודיע לרוני על עזיבתו היום את הבית. יואו! בחיי! בסדר. אל תדאג. אז... ביי, רוני. ביי לך, כל פה. ביי. ביי, אבל. כן, כן. בוא רגע. אין לי מה לעשות עם 30 ביצים. אז אין לך מה לעשות, אנחנו צריכים להיות בחוסר של ביצים. לא רוצה את הביצים, ענת. אני לא רוצה את הביצים. אני לא רוצה את הביצים. את ממורמרת, לא יכולה עם כולם. לשם, לשם. יאללה, תתחפפי. תמשיכי את ההליכה של הגבר ככה, ראש למטה. ולשם. יש עוד משהו? יאללה, גבר, תמשיכי עם ההליכה של הגבר. איזה יופי, מילים כדורבנות. אפס! באמת, רק ללמוד. תראי איך את נראית, יא אפס, יא מכוערת, יא חיעור. יא גילי. את כוש של חיעור. זה בן אדם מסכן. די, גילי, די. מסכן. די כבר, חלס, בחיית גילי, די. מה נסגר איתך? אני רוצה להבין אם אתם באמת בני אדם, או אתם עושים רק טלוויזיה וזה מה שמעניין. אומרת, למי תחזור לכלב? בתקנות שלכם כתוב שאלימות מילולית אסורה. הבן אדם הזה חצה את קו האלימות המילולית מזמן. לפעמים לא יודע מתי לעצור, זה הבעיה שלו. איפה היא חיה שם, זה המיט של הזבל ככה היא. מיט של הזבל, אפס מאופס, קטן, מושתן. מי צריך שזה? היא גם סליחה, אני עובד לידה, יש לה ריח מאוד מרחיק. אין עומק בתל כאן, בתל אף, שעמית, שעמית. לא, גילי, אתה מתחיל את המסיים. מה אתה רוצה להגיד לי? להרוס את המזוודה וללכת הביתה? מה שתחליט אני מקבל. אחרי התייעצות עם כל הגורמים ועל פי חוקי האתיקה שלהם מחויבת התוכנית, הוחלט שגילי מיילי יעזוב את הבית. דבר עם דורין, דבר איתו. מה נגיד לך? תם עידן מיילי.